אני אומר שלפני בערך שנה, באחת הפגישות שלי בבית הכנסת עם הרב אוחיון, כנראה הוא זכר איזו דרשה שאמרתי לפני שנים רבות, וזו הייתה דרשה שנוגעת ללוחות ראשונים ולוחות אחרונים, לתינת מעמד הר סיני. ואני אמרתי באיזו דרשה הזכרתי, שהלוחשונים ניתנו לוחות תורה שבכתב, יחד עם הטעמים והנקודות וכל ההסברים, הכל היה גלום בלוחות הראשונים. ואילו בלוחות השניים הם ניתנו אחרת. הם ניתנו בלי ניקוד, בלי טעמים, בלי פרשנות, ולכן גם לוחות השניים היו לוחות יותר קשים. והפגישה הזאת, אחרי שנים שעברו מאותה דרשה, מאותו שיעור, מאותו לימוד שנתתי, השאלה שלו הייתה אליי, איפה ראית את זה? מה המקור לזה? שנים עברו, והוא זכר את זה כאילו זה היה הרגע, הוא שאל מה המקור, ואני חושב שזה מאוד מתאים לזמן שלנו, גם הכללי וגם הפרטי. המקור של זה מובא, ואמרתי לרב, ראיתי את זה בדרשות בית ישי, והיום הסתכלתי, המקור של זה, זה בית הלוי, בדרשות בית הלוי. ושם מביא הרב דרשות בית ישי, רב שלמה פישר, הוא מביא את הדרשה של בית הלוי בחלק ב', רושים סימן ח', שזה היה חילוק גדול בין לוחות הראשונות לאחרונות, שבראשונות לא היה מיועד להיות תורה שבעל פה, אלא הכל בכתב, ובלוחות האחרונות נתחדש עניין תורה שבעל פה. וכבר הערכנו במאמר ארבע פרשיות, כי בתורה שבעל פה, זה מדרש, הרבה פעמים רב שלמה פישר מצטט אותו, בפרשת נוח, שהקדוש ברוך הוא לא קראת ברית אלא עם התורה שבעל פה, שהיא קשה ללמוד, ויש פצער גדול, ולא קיבלו ישראל את התורה שקפה עליהם, הקדוש ברוך הוא את ההר כגיגית. אז הפער הזה, בין התורה שבכתב, בין התורה שבכתב הראשונה, עשרת הדיברות הראשונים לעשרת הדיברות האחרונים, למעשה בישרו על עידן חדש, על עידן שהתורה מתגלה בקושי, שהתורה מתגלה ביגיעה, שהתורה מתגלה בצער. וזה עוד הסבר, שהדרשות בית ישי מסביר למה ביום הכיפורים, הרי קיבלנו את הלוחות האחרונות, אנחנו עוד כמה מספר ימים, אנחנו נמצאים ביום הכיפורים, ויום הכיפורים ניתנו בלוחות האחרונים, ונשאלת השאלה, מדוע שם אנחנו לא מצווים גם לכם, כמו שבשבועות, בעצרת תהיה לכם, וחובה לאכול לפי רבי, גם רבי אלעזר וגם רבי יהושע, כולם אומרים שחייבים לאכול, מדוע ביום הכיפורים לא חייבים לאכול, והרי מתן תורה הייתה שם. וגם התשובה של בית ישי בדרשה יותר מוקדמת, היא מכיוון שזה הייתה מתן תורה של לוחות אחרונים, שניתנו בצער, שניתנו בכפייה. זה איזשהו דבר שקשור ליום הכיפורים, הלוחות השניים. זה המקור של בית הלוי. אני חושב שתורה באה בצער, תורה באה ביגיעה, היא מאוד משמחת. אבל את העוצמה של היגיעה ושל ההתאמצות ושל ההתמודדות, היא באה לידי ביטוי אצל הרב אוחיון. אני גם אומר שהרלוונטיות של הדברים האלה היא גם מאוד רלוונטית לתקופה מאוד מתוחה הזאת, שכולנו מרגישים עם התפתחות הקורונה ועם ההידרדרות ועם המצב בארץ, תחושה מאוד מתוחה. תמיד התחושה שלפני יום הכיפורים היא מועקה של יום הכיפורים, ועכשיו יש לנו מועקה כפל כפליים, תחושת הלחץ הגדול הזה. ואנחנו באמת לומדים שבלוחות האחרונים זה המהות שלהם, זה המהות של הלוחות האחרונים, שהם ניתנו ביגיעה וניתנו בצער, והם ניתנו בלי טעמים ובלי נקודות ובלי פיסוק, כי יש צורך איך לפענח את כל הדברים שאנחנו רואים עכשיו. אני יכול להתעודד, אני מעודד את עצמי, אז אולי זה גם יעודד את כולנו, שהגר"א מלמד אותנו בכל התור, שאחד היסודות של הגאולה, זה שמתוך הצרה יבוא המרחב, ועת צרה אל יעקב וממנה יבשע. אנחנו מרגישים כולם לפני יום הכיפורים, שבו ניתנו לוחות אחרונים, שניתנו ביגיעה ובצער. אנחנו מרגישים את חוסר הבהירות וחוסר הוודאות
שיש לנו בתקופה הזאת, אבל אנחנו זוכרים את ההבטחה של ועת צרה היא ליעקב, מתוך הצרה באה בסוף המרחב. אז הרב אוחיון בשבילי, מעבר לזה שהוא היה מרא דאתרא, בשבילי הוא היה דמות של אדם שאוהב תורה. אני רואה את האנשים האוהבים תורה, אני אוהב אותם, אני מתפעל מהם, ובשבילי זה היה כל כולו. הייתה לו אהבת תורה, דבקות בתורה, וכל כולו היה תורה. אז אני אומר את הדברים האלה בצער גדול, כי זה הלם לכולנו, מה שהיה, וכל התופעה הזו, שזה בערב ראש השנה, ואפילו שבעה של נחמה לא היה, בהר הרי קדם, הוא אומר שהניחומים זה חלק מהאבלות, בענייני תשעה באב, בפירוש לא לאיכה. היכולת לנחם זה חלק מהאבלות. ולכן ישר כוח על הערב הזה, שבאיזשהו מקום הוא ניחומים לכולנו, גם למשפחה כמובן, בראש ובראשונה, וגם לכולנו, שתהיה נחמה לכולנו, בבניין ציון ננוחם כולן, יחן ירצון, ונאמר אמן. ברוכים תהיו.